רשות התחרות פשטה הבוקר על משרדיהם של שופרסל ושטראוס ופתחה בחקירה בחשד לתיאום מחירים. היה פה היום, זה אני מבין, שהיו פה... אני עבדתי בוקר. בכירים בשתי החברות נחקרו. שופרסל דיווחה היום לבורסה כי מנכ"ל החברה איציק אבר-כהן נחקר משעות הצהריים המוקדמות. המסחר במניות של שטראוס ושופרסל הופסק. לאחרונה נחשפנו לקולות ואמירות שנשמעות מעין מקהלה מתוזמרת. הנה גל עליית מחירים, אחד מצדיק את השני, אחד אולי רומז לשני, הדבר הזה ייחקר, ואני מקווה שימצאו הראיות לכך, או שהם חפים מפשע, אבל יותר מדי סימנים של מקהלה מתוזמרת שיעלו המחירים בישראל, כמובן בזמן שיש להם רווחי סי. שטראוס מאז 2011 באופן מוחלט, לא העלתה מחירים. חברות אחרות תבדקי איתם, אני לא כך מעוניין להיכנס לאחרים. זאת אומרת, אם שטראוס ואולי גם אחרים לא העלו מחירים, ובסוף המחירים עלו לפי סטורנקס, אז אולי צריך לבדוק למה זה קורה. ברשות התחרות אומרים ספקים ורשתות הפרו את חוק התחרות, וזה על רקע התבטאויות בתקשורת לאחרונה של קמעונאים וספקים על הכוונה לעלות מחירים. השוק שלנו הוא שוק תקין ויש בו תחרות, ובסופו של דבר זה מגיע לעמק השווה בעקבות באמת תחרות בין הרשתות. בסוף המחירים הנכונים יתבטאו על המדף. משתנים דברים עכשיו בשוק. עלויות ההובלה משתנות, עלויות חומרי הגלם משתנים. זה קורה לכולם. חברה יש לה חובה לציבור, לעצמה, למשקיעים שלה. מותר להגיד, תשמעו, אני בצרה, ככה אני מתכוון לטפל בזה. לא כל פעם שחברה מתבטאת, זה מה שאני הולך לעשות מחר, זה בהכרח כדי לפגוע בתחרות. כשברקע עליות המחירים מתקיים אחר דיון בוועדת הכלכלה בנושא הגברת התחרות בענף המזון, שם היו אמורים להופיע מנכ״ל שופרסל, הממונה על רשות התחרות, ובכירים נוספים בתחום הקמעונאות. מדובר בסוגיה שהייתה מתחת לשטיח, אולי בגלל העוצמות של הספקים הללו, או העוצמה של רשתות המזון. אנחנו לא נפחד מאף אדם, ונפעל בנחישות למען הצרכן. בשעות הצהריים זומן גם מנכ״ל ויקטורי אייל רביד לתת עדות בנושא. ברשות אומרים כי החקירה רק החלה, וגורמים וספקים מרשתות נוספות עוד צפויים להיחקר.